שלום, אני אתי בן זיו, אני כותבת, מספרת סיפורים, יועצת ארגונית לפי גישת הגשטלט, ורוצה לספר לכם על הרגע שבו אמי התאבדה. תראה, הרגע הכי מטלטל בחיים שלי, היה הרגע שיצאתי החוצה מהבית, וראיתי המון אנשים, זה היה בקריית חיים, מסתכלים עליי. רק מסתכלים, שום מילה, שום תנועה, שום דבר, חומה של אנשים שמסתכלים עליי. זה היה רגע קשה, זה היה אחרי שאמא שלי התאבדה, אני עוד לא הבנתי מה זה בדיוק, אבל הם הבינו ואני יצאתי מהבית והם הסתכלו, פשוט הסתכלו. אני חושבת שהמבט הזה שלהם זה משהו שאני לא יכולה לשכוח. הייתה גדר שאבא שלי בנה, אני הייתי מצד אחד של הגדר, הם היו מצד שני, בית בחול, איזה אורן אחד שמנסה לצמוח למעלה, ואנשים, אנשים שיש שוק על הפנים שלהם. עכשיו כולם היו שם מהגרים, כולם ניצולי שואה, ואני חושבת שראיתי שיש שואה, לא הבנתי בדיוק שזה משהו פרטי שלי, אבל בשביל חלק מהם זה היה המשך של מה שהם חוו קודם. באופן מפתיע זה היה רגע של אושר. הבית היה נקי, שטוף, אמא שלי במיטה, אנחנו משחקים את הבאות, ורגע אחר כך, מהומת אלוהים ושתיקה. שתתה חומצת מלח, ושתקה גם כן, זאת אומרת, אני מבינה שזה כאבים נוראיים, אבל היא שתקה. לא היו צעקות, לא היו הנחות, אני לא הבנתי. בשבילי שתתה תה. חברה אמרה לי לא מזמן שילדים ברחוב אמרו לי שאמא שלי מתה, ואני אמרתי שזה לא נכון. אני לא זוכרת את זה. אבל אני מניחה שהיא צודקת. רק עם השנים הבנתי. כן, אני מבינה את הקושי שלה. היא איבדה בעל וילדים. לפניי, אנחנו היינו, אחי ואני היינו הניסיון להקות שורש, להתחיל מההתחלה. גם אבא שלי איבד ילדים ואישה. ואבא שלי לימד אותי לשרוד, ואמא שלי לימדה אותי איך אפשר להישבר. אני מבינה אותה. אני גם לא מבינה לפעמים, כי בסך הכל היו לה שני ילדים חדשים, והיא עזבה אותנו, כן? אז אני מבינה ולא מבינה. אבא שלי מקבל מאז, ככל שאני מתבגרת, יותר נקודות זכות. בשעתו כעסתי עליו, כאילו לא שמר לי המספיק, אולי הוא היה אשם, היא נתנה לי את הטבעות, מה זה אומר. אבל ככל שאני מתבגרת, נראה לי שאני מבינה אותה, מעריצה אותו. לא, היא לא השאירה כלום אחריה. שום דבר. אם היה מכתב, אני לא ראיתי אותו ולא ידעתי על קיומו. מבחינתי, מה שהשאירה זה את הטבעות, שאני לא יודעת איפה הן. הם התגלגלו באיזה דרך לאיזשהו מקום, לא ברור. ואת השקט שלה. וגם את העובדה, היא השאירה עוד משהו שאני לא כך יכולה לבטוח באנשים. זאת אומרת שאני צריכה, להיות גדולה כל הזמן. גם לפני שהתאבדה היו רגעים קשים שבעצם, אני חושבת שאת את לימודי הפסיכולוגיה התחלתי אז. כן, עזרתי לה ככל שיכולתי, כמו שילדה בת 5 יכולה לעזור. הכוונה הראשונה שלי הייתה להיות רופאה או פסיכולוגית קלינית, אבל המגע שלי עם אנשים שקשה להם היה קשה מדי בשבילי. הוא החזיר אותי ממש לאחורה ואחרי, למשל, שני ביקורים בבית חולים לחולי נפש, הבנתי שקלינית אני לא אהיה. וזה היה לי בסדר. זאת אומרת, אני הלכתי, היה לי מאוד חשוב לעבוד עם אנשים מוצלחים, חזקים, ולעזור להם, כי גם החזקים האלה לא כל כך קל להם. וככה הגעתי לעבודה עם מפקדים, מנהלים, ולא עם חולים. רק עם בריאים. לפני שהתחלנו לדבר, דפדפתי שוב בספר, וחשבתי שיש בו הרבה לימון, וגם לימונדה.
אני חושבת ש יש הרבה חיים ומוות בספר. אני חושבת שאני רוצה שאנשים יקחו גם את הלימונדה, לא רק את הלימון. אני חושבת שזה גם הכוח שלי. מה אנשים לא יודעים עליי? שאני מאוד אוהבת יידיש, אבל אני חושבת שגם את זה יודעים. מאוד אוהבת יידיש. אוי פון פריפיצ'יק ברנט אפייר אין דה שטיביז הייס. אני אוהבת יידיש, שפה נהדרת. לצערי אין לי מי לדבר איתה. אבל אני עובדת עכשיו בדיור מוגן בהתנדבות. אנחנו קוראים ביחד סיפורים. יש איזה בנק זמן שם, ויכול להיות שאני אלמד יידיש אצל אחד, אשחזר את היידיש הנשכחת.